הר הרצל והיכל הזיכרון, אתר הזיכרון הלאומי הממלכתי של מדינת ישראל, זה לא סתם הר, זה הר עם רעיון. קודם כל אנחנו עולים בהר, אין כובשים את ההר אם אין קבר במורד, אנחנו עולים כאות הערכה לכל הגיבורים שמסרו כאן את הנפש שלהם. ההר הזה גם צופה לכיוון מזרח על מוסדות השלטון של מדינת ישראל, כי אומר למנהיגים שנמצאים בכנסת או במשרד ראש הממשלה, להחלטות שלכם יש משמעויות של חיים ומוות, והמשמעויות נמצאות כאן. וכאן במקום הזה הוקם אתר הזיכרון הלאומי. אתר הזיכרון הלאומי הזה כבר מספר סיפור. אנחנו קוברים את מתינו, אנחנו סופרים אותם, אנחנו מתאמצים מאוד להביא אותם לקבר ישראל. כאן במקום הזה מסופר כבודה של האומה הישראלית, כבודם של לוחמי צה"ל, והכבוד הזה דרך הקבורה בא לידי ביטוי בשני סיפורים מרתקים, עזים, מלאי גבורה, בספר הנצח של עם ישראל בתנ"ך. התנ"ך מרבה לדבר על קברים ועל קבורה. לאבותינו היה חשוב מאוד המקום בו הם נקברו. יעקב מבקש מיוסף להתאמץ מאוד ולהביא אותו לקבורה בארץ כנען, בחברון, בקברי אשר קריתי לי בארץ כנען. יוסף בעצמו מצווה את אחיו לקחת אותו לקבורה בשכם, במקום שבו הוא נקבר. הקבורה של האדם מסמלת כנראה יותר מכל את השליחות שלו, מה הוא עשה בחיים. המקום שבו הוא נקבר זה המקום שהוא רוצה שהרושם ייקבע לדורות. ברוב המקרים הבאה לקבורה הייתה אירוע פשוט, אבל שני מקרים בתנ"ך קרחו בעקבותם מבצע צבאי נועז ביותר כדי להביא לקבר ישראל. הפרשייה הראשונה היא שמשון. שמשון, אחרי כל הקרבות שהוא מנהל מול פלישתים, נתפס ונמצא בלב העיר עזה. ויאמר שמשון, תמות נפשי עם פלישתים, ויית בכוח ויפול הבית על הסרנים ועל כל העם אשר בו. ויהיו המתים אשר המית במותו רבים מאשר המית בחייו. וירדו אחיו וכל בית אביו, ויסעו אותו, ויעלו ויקברו אותו בנצורה ובן אשתאול בקבר מנוח אביו, והוא שפט את ישראל 20 שנה. הפסוק הזה מסתיר דרמה גדולה מאוד. בעצם רק ברגע הזה ששמשון נפיל את הבניין עליו ועל סרני פלישתים, אחיו ובית אביו וכנראה גם כל עם ישראל הבינו שהוא היה שופט, שהוא הגן עליהם 20 שנה, לבדו, בלי גיבוי, בלי שאף אחד מחא לו כפיים, בלי שאף אחד עזר לו, בלי שאף אחד סייע לו. מתוכנן כאן מבצע נועז מעין כמוהו, של חדירה ללב אזור פלישתי. אמנם הבניין נפל, אבל עדיין עזה זו עיר פלישתית, תוך כדי חפירה בידיים, מבין 3,000 גופות, מתחת להריסות, כדי להגיע לגופה של שמשון ולחלץ אותה, ולהביא אותה לקבר ישראל בין צורה ובין אשתאול. זה אולי המבצע הצבאי הכי נועז בתנ"ך, שדרש חדירה לעומק האויב, חפירה בידיים ומציאת גופה אחת מתוך 3,000. הפרשייה התנ"כית השנייה זה מותו של שאול וחילוץ גופת שאול ושלושת בניו מחומת בית שאן. שאול נופל, בניו נופלים איתו בפלישתים, מנצלים את האירוע הזה עד תום, לוקחים את גוויית שאול ושלושת בניו אחרי ההתעללות ותולים אותה על חומת בית שאן. אנשי יבש גלעד שומעים את הדבר הזה ומחליטים לעשות מבצע צבאי נועז. וישמעו אליו יושבי יבש גלעד את אשר עשו פלישתים לשאול, ויקומו כל איש חיל, וילכו כל הלילה, ויקחו את גוויית שאול ואת גוויית בניו מחומת בית שאן, ויבואו יבשה וישרפו אותם שם. ויקחו את עצמותיהם ויקברו תחת האשל ביבשה ויצומו 7 ימים. הולכים במסע לילי, חודרים לתוך בית שאן, אל החומה, היא מוקפת שומרים, היא מוקפת הגנה קשה, הם מצליחים כנראה לשתק את השומרים, לדקור, לראות, לחלץ את הגופות ולהביא אותם לקבר ישראל, ואחרי זה הם צמים 7 ימים על גופת שאול ועל גופת בניו. שני מבצעים תנ"כיים נועזים שנועדו להביא לוחמים, גיבורים, אמיצים לקבר ישראל. לאור הדבר הזה אנחנו פועלים היום, צה"ל פועל היום במאמצים מאוד מאוד גדולים כדי להביא לוחמים, גם אזרחים, לקבורה שיש בה כבוד לקבר ישראל.